מנחם לנדאו, פורש תרים מצה"ל, פרשתי בדרגת סגן אלוף אחרי 23 שנה בשירות. תפקיד אחרון הייתי במפאת. במסגרת התפקיד במפאת במשרד הביטחון עסקתי בפיתוח של מערכות מבוססות כלים לא מאוישים, רחפנים ודברים בסגנון הזה. ותוך כדי התפקיד עשיתי בעצם את התואר, סיימתי אותו לפני משהו כמו שנה וחצי. התואר מאוד עזר לי גם לקבל הכוונה, גם להבין את העבודה שאני עשיתי במשרד הביטחון, להכניס אותה לקונטקסט אזרחי, לקונטקסט של עסקים, לעולם של החדשנות והיזמות, ובעצם לקחתי את זה קדימה. אחרי שהשתחררתי, הקמתי ביחד עם עוד שותפים קרן השקעות שנקראת כוורת, תחת קונגלומורט שנקרא Titan Unmanned, שזה אומר שאנחנו פשוט מחפשים להשקיע בחברות סטארט-אפ בשלב הפריסיד וממש ה-early stage, כדי לעזור להם לגדול ולצמוח מעולמות התוכן של ה-Unmanned, תוכנה, AI, בינה מלאכותית, אנרגיה, כל מה שקשור לדברים האלה של רובוטיקה, רובוטיקה אוטונומית, עיבוד תמונה וכולי. סך הכל התהליך הוא תהליך מאוד מעניין, שבו אנחנו מנסים לתת איזשהו ערך בתוך ים של חברות וים של קרנות השקעה, להביא ערך אחר למשקיעים שלנו וגם לסטארט-אפים שאנחנו מלווים. אנחנו בעצם שילוב של חממה עם אקסלרייטור וגם חיבור לפרויקטים לתעשיות ביטחוניות ולגופים גדולים בארץ ובעולם שהם דואליים, גם לשימושים ביטחוניים וגם לשימושים אזרחיים בעולם הזה של ה-Unmanned. וכך אנחנו בעצם מייצרים את הבידול שלנו בתוך המגוון הזה. אנחנו בתחילת הדרך, יש לנו כבר סיימנו סבב של גיוס לתוך הקרן עצמה, של גיוס הון, ועכשיו אנחנו בדיוק בשלב שאנחנו מחפשים את אותם סטארט-אפים, את אותם היעלומים של המחר, שיתחילו איתנו בקטן ויגיעו בגדול. זהו, סך הכל אני מרגיש גם חלק מאקוסיסטם, שהאקדמיה ובהחלט הקריאה האקדמית הון הוא חלק מהדבר הזה. כי אנחנו מאמינים שהחיבורים האלה בין הסטודנטים של היום לאנשים שכבר עובדים בתחומים האלה במחר, יוצרים חיבורים טובים שמהווים אפשרות לגדילה, להתפתחות, לחדשנות ולצמיחה. ובלי החיבור הזה בעצם יהיה מאוד קשה להתקדם קדימה במציאות ובעולם היום איך שהוא פועל. שלום, קוראים לי מנחם. אני סיימתי פה לפני שנתיים, שנתיים פלוס, קצת לפני, נראה לי, המבול של הקורונה. אני אספר לכם את השינוי האסטרטגי שאני עברתי באופן אישי, ומה קרה בזמן שאני כבר לא באיפה שהייתי. הייתי יותר מ-23 שנה בצבא, כל מיני תפקידים. התחלתי בשטח, השתחררתי, הלכתי ללמוד בטכניון הנדסה, חזרתי לצבא, לעולם של ניהול פרויקטים, ואת התפקיד האחרון שלי עשיתי במשרד הביטחון, בגוף שנקרא מפאת, מנהלת פיתוח, ועסקתי, הייתי ראש ענף, השתחררתי דרגת סגן אלוף, עסקתי בפיתוח וקידום עולם הרחפנים והמעופפים. עבדתי בעיקר עם סטארט-אפים, פשוט כי בתעשיות הביטחוניות, כמו שגם גיליתי בתואר, כי את התואר עשיתי בתפקיד האחרון שלי בצבא, קצת קשה לקחת לעולמות של חדשנות, את כל החדשנות הם מביאים מבחוץ, ויש חטיבות מו"פ נפלאות ועושים דברים נהדרים בתעשיות הביטחוניות הגדולות, אבל הגליקים הגדולים בדרך כלל מגיעים מרעיונות בחוץ שמכניסים אותם לבפנים. אז בתפקיד האחרון עבדתי בעיקר עם סטארט-אפים, ומה שקרה שתוך כדי העבודה והתואר גם גיליתי שאני עושה דברים בתוך המערכת הממשלתית, הציבורית, הביטחונית, שהם מאוד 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 דומים לעולמות האזרחיים בחוץ, החיבור והחשיפה היה דרך התואר פה. כל המילים שדיברנו עליהם, MVP, Lean Startup, Bootstrap, כל מיני מילים כאלה, שמשרד הביטחון יש לך תקציב, אתה צריך לממש אותו. אז בגדול זה מאוד מאוד קסם לי, והשינוי האסטרטגי שאני עשיתי, זה לעבור את האמת שהכיסא נגמר, כי פשוט הייתי צריך לפרוש. אז לא היה לי ברירה, בסדר? אז זה לא מסתדר עם התזה, אבל זה מאוד מאוד עזר לי להבין העיסוק בזה, שיש דברים שאפשר לעשות גם בחוץ, אחרת ושונה. ובחופשת שחרור שלי, שהיא בדיוק הייתה בקורונה, התלבטתי מה לעשות, להמשיך בתלם, כמו הרבה חבר'ה בסטטוס שלי, ממשיכים בתעשיות, בעולם הביטחוני, ואני החלטתי שאני רוצה משהו אחר, ומצאתי את עצמי בחופשת שחרור במקום מטייל בניו זילנד, יושב ונפגש עם אנשים, אחד החבר'ה שנפגשתי איתו,
קוראים לו, הוא כתוב פה, קוראים לו בריין, הוא הקים חברה שעוסקת ברחפנים, ניסה לשכנע אותי לבוא, להתחבר אליו, לעזור לו. אחרי שהוא הסביר לי מה הוא עושה, זאת אומרת, תשמע, אם נחדש, אם תחדש, אם תשנה, אם תכניס דברים, טכנולוגיות, וכל הזמן תדאג שהמערכות שלך, הרחפנים האלה יהיו מעודכנים והאפליקציות יהיו עדכניות, אז יש סיכוי שאולי תצליח, ובטח לא בשוק הביטחוני, כי הוא אמר לי, בוא, אתה השתחררת מהצבא, אתה מכיר את כולם, תסדר לנו, תסדר, כמו שאוהבים בישראל לעשות, הסברתי לו שזה לא כך עובד ככה, וזהו, ונפרדנו, אחרי כמה זמן הוא קרא לי, אמר לי, תקשיב, אני במקור משקיע, הוא משקיע, הוא 8 שנים בארץ, עשה עלייה אמריקאי, עשה כסף בנדלן, והוא משקיע, הקים קרן הון סיכון שעוסקת בסייבר, התקפי לפני 8 שנים, שמאוד מצליחה, שנקראת טייטן ונצ'רס. הוא אמר לי, בוא ניקח את זה לעולם הרחפנים. אתה אומר לי שעולם הרחפנים הוא מהיר, מתקדם, אג'ילי, משתנה, כל הזמן צריך לחדש. אז בוא תחדש, אתה תנהל בשבילי איזשהו גוף השקעות קטן, תתעסק עם חברות בשלב הפריסיד וסיד, בזכות התואר גם הבנתי מה זה אומר. וביחד ניקח את הטכנולוגיות ואת הרעיונות של הסטארט-אפים החדשים, ונכניס אותם למערכות שאני מנסה לפתח ולמכור, וזה בעצם מה שעשינו, הכל התחיל כמו שאומרים, מתחיל במפית בבית קפה, אז זה לא היה מפית, זה היה מחברת, וזה הציור, יהיה איזשהו משהו שיסחוב אחריו גוף שלם, וזה בעצם הרעיון, ובמשך כמעט, אני חושב, 4 חודשים הרעיון שלנו לקח לבנות את האסטרטגי, לעשות תהליך אסטרטגי, עשיתי תהליך אסטרטגי ביחד איתו ועם הקבוצה, יש לנו גם את רוני נומה פה בתמונה, הוא שותף, ויחד יש לנו קבוצה, הקבוצה היא חלק מאקוסיסטם, אנחנו לא עובדים לבד, יש לנו גם קרנות השקעה גדולות, ויסיס גדולות עם כסף משמעותי שעובדות איתנו, ובעצם אנחנו עושים סוג של סקאוטינג בשבילהם, יש לנו כמובן תעשיות שאנחנו עובדים איתם, זה גם תעשייה ביטחונית, אבל המון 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 חברות אזרחיות שבכלל השימושים שלהם הם שימושים אזרחיים, וגם דואליוס, יש גם שימושים למערכת הביטחון, כמובן גופי השקעה, בנקים להשקעות, המון המון יצרנים מארצות הברית, וזה בגלל החיבור הטבעי שיש לבריין ביחד עם הגופים מארצות הברית, וביחד אנחנו מנסים לפצח את השיטה, וזה המודל שאני רוצה להציג לכם היום, שאנחנו מפתחים אותו, או בעצם התחלנו כבר לעבוד איתו. אז בתוך הטייטן, Unmanned, הקונגלומורט הזה, אני אציג אחרי זה את המבנה של הקבוצה, אבל בגדול אני אחראי על הכוורת, שהוא גוף ההשקעות בחברות שהן בשלב הפריסיד. ובעצם אנחנו ניתחנו את הוורטיקל של Unmanned, זה לא חייב להיות רק רחפנים, זה יכול להיות מערכות לא מאוישות קרקעיות, פשוט הרחפנים זה איזשהו בז כזה שמאפשר גם פוטנציאל וחשיבה, מעבר לרקע שמנו אני מגיע, היישום ברחפנים הוא מאוד מאוד קל, אפשר לעשות, לחשוב על רעיון ומחר בבוקר להביא אותו. בגדול מה שאנחנו רוצים לעשות, רוצים לקחת את הקטנים, הלוגוים פה זה של חברות אמיתיות שבדו שיח איתנו כרגע, לקחת אותם, זה חבר'ה, שתי חבר'ה עם רעיון, לפעמים זה מהנדסים בתעשייה שרוצים להעז ולעשות משהו, לפעמים זה חבר'ה שהם יוצאי יחידות טכנולוגיות, לפעמים זה חבר'ה שעובדים כבר ויש להם איזשהו חלום, הם לא מגובשים על עצמם, אין להם תוכנית עסקית, הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם, רק יודעים שיש להם איזה טכנולוגיה, איזה רעיון מעניין, ויש להם את הדרייב, והם מחפשים את העזרה ואת האומץ איך לעשות את זה, והחבר'ה האלה לא יודעים לדבר עם הגדולים שלהם מעלה, הם אין להם מושג איך לדבר איתם, ברוב המקרים גם החבר'ה האלה לא מדברים עם כאלה, למרות שיש מרכזי חדשנות לכל הגופים הענקיים, אבל גם להיכנס למרכזי חדשנות האלה זה תהליך לא פשוט, וכאן אנחנו נכנסים לתמונה, אנחנו עוזרים לחבר בעצם בין הגופים הקטנים, הלא קיימים, הם לא קיימים בשלב הפריסיד, לגופים הגדולים, עוזרים להם, זה באמת סוג של חממה עם WeWork, יש לנו מתחם פיזי, עברנו אליו לפני כמה ימים בבני ברק, ויש שם אפשרות לשבת, לקבל את כל השירותי WeWork וכל החלומות שסטארט-אפ בהתחלה רוצה, וצריך עם גישה לעורך דינים ופטנטים והכל, נותנים לה את כל המעטפת, אחרי שאנחנו החלטנו שהם נכנסים לתוך הכוורת, ומחברים אותם לגופים הגדולים דרך האקוסיסטם שסיפרתי מקודם. אבל יש עוד חידוש, שאני חושב שהוא בעצם עושה יעשה את השינוי הגדול. אנחנו רוצים כמובן להצליח בעולם הגדול, בעולם האזרחי, אבל החיבור לגופים ביטחוניים ולגופים ממשלתיים, הוא יכול מאוד מאוד לתרום. אבל שוק ההון, או החלק השני שלי בתפקיד, שזה בעצם ההשקעות ושוק ההון, להביא אותם לתוך העולם הזה, החיבור הוא לא חיבור טריוויאלי. אין כזה דבר שבא מנהל קרן הון סיכון למישהו במשרד הביטחון ואומר לו בוא נשקיע ביחד בסטארט-אפ ונעשה אקזיט.
לא יודעים איך לדבר בכלל, יש פה המון המון סוגיות של רגולציה ואחרות. אנחנו מציעים מודל אחר, אנחנו מביאים למערכת בעצם חברות ויכולות שיכולות לשרת את המערכת הביטחון, וביחד אפשר לעשות איזה סוג של שיתוף פעולה. משרד הביטחון מזמין שירותים בדרך שיודע לעשות, אנחנו פשוט מביאים את החברות, מגישים לו את זה בהתאם לתחומי העניין ועולם האנמן. לא יודע אם ראיתם היום, יש כתבה בישראל היום, כל יום יש כתבה על איך המלחמה הבאה תהיה עם רובוטים וכלים לא מאוישים, אז אנחנו כנראה יכולים למצוא את השדות המשותפים. אנחנו ניקח את היישומים לחקלאות מדייקת ול... לא יודע מה, שינו אמנות דם, והם ייקחו את הדברים לדברים שהם צריכים. אנחנו מציעים פה איזשהו מודל אחר, שונה, ואותו אנחנו בונים ומממשים בימים האלו. איך זה נראה? אז בצד שמאל יש את החברה שאותה בריין אמר לי, בוא תעזור לי למכור איתה, נקראת Titan Innovation, היא בצד שמאל. היא בעצם סוג של סיירת. למה היא סיירת? כי היא כל הזמן בקשר עם לקוחות אמיתיים, שיש להם צרכים אמיתיים, וגם היום החברה מוכרת להם, היא פשוט לא ברמת רווחיות שאנחנו בתור קבוצה רוצים, אבל היא כל הזמן בקשר, היא שומעת על דברים, היא בודקת דברים, היא מגלה עוד טכנולוגיות ועוד חיבורים אפשריים, והיא מה שנקרא הסיירת שלנו בשטח אל מול הלקוחות. הצד השני של השקף זה בעצם אני, כרגע זה כל הקבקוב הזה, כי הגוף של הביזנס דיבלופמנט הוא בדיים בתהליכי הקמה, אז הצוות שעובד איתי, בעצם אנחנו עושים את הסקאוטינג, אנחנו מחפשים את החבר'ה, אנחנו שולחים כל קורא, יש כל מיני קהילות, זה עבודה שלמה שצריך לעשות כדי למצוא מה שאנחנו קוראים להם diamonds in the rough, למצוא אותם, לשכנע אותם. למשל, אני אציג את החברה שכן חתמנו איתה, זה בכלל שתי חבר'ה מהנדסים שעבדו איתנו כפרילנסרים על אחד הפרויקטים, ופשוט שכנענו אותם להקים סטארט-אפ. כלומר, היה להם איזשהו רעיון, והם התלבטו איתנו ביחד, וזה היה די ללכת ביחד, והיום הם חלק מהכברת הזאת, ויש להם כבר דמו מאוד מאוד מעניין, שאני גם אדבר עליו. אבל בגדול זה החלק הזה, ויש עוד חלק שעושה B2B, שזה עבודות הנדסה. בתוך הקבוצה, מה שקרה בשנתיים האחרונות, גיבשנו צוות של מהנדסים, שהם מאוד מאוד טובים בתחום שלהם, יודעים לעשות אינטגרציה של כלים לא מאוישים, עם כל מיני מצלמות ויכולות ותקשורת. קיצר, מהנדסים ממש מוצלחים, ופתאום גילינו נישה שאנחנו בעצם נותנים שירותים לגופים גדולים שצריכים עבודות הנדסה, ולפעמים יותר יקר להם לעשות את עבודות הנדסה בבית, אז הם עושים אאוטסורסינג אלינו, ואנחנו יכולים לתת להם שירותים. הגוף הזה גם משרת כמובן את הכברת, כי אם יש סטארט-אפ שעושה, לא יודע מה, את המערכת תקשורת הכי טובה העתידית לכלים לא מאוישים, הוא לא רוצה להתעסק עם לפתח, או הוא לא רוצה להתעסק עם הרחפן בכלל, או עם הכלי הלא מאויש. אז החברת הנדסה תעשה לו את העבודה הזאת, היא תעזור לעשות את הניסוי. כלומר, יש פה איזשהו אקוסיסטם שאנחנו בנינו, וזה הבידול שלנו ביחס לגופי השקעה אחרים. כלומר, אנחנו לא רק באים עם הכסף והניסיונות לחבר ולקשר, לראונדים ולסידים ודברים כאלה, אנחנו מביאים משהו אחר. חיבור ללקוחות, חיבור למשתמשים, וגם בעולמות ההנדסה, וגם בעולמות העסקיים. מה עוד יש לספר פה? כן, אז פה זה רק דוגמה. אחד האתגרים הכי קשים שהפחות אני נתקל בהם מאז שהתחלתי להתעסק עם זה, וזה גם כן צדר גול של חצי שנה פלוס מינוס, זה בכלל לדבר עם החבר'ה האלה שיש להם את הרעיון הכי טוב בעולם, והם מתים מפחד לספר לך עליו, לשתף אותך איתו, כי הם חושבים שתיקח להם את זה ותגנוב להם. ויותר גרוע, כשאתה מנסה להסביר להם למה אתה רוצה מהם אחוזים, אז בכלל הם... יש כל מיני מספרים, כללי אצבע בשוק הזה, אבל מאוד מאוד קשה להם. אנחנו אומרים להם, בואו, תקבלו קצת כסף בהתחלה, $500,000, שזה הסכום שאנחנו בדרך כלל מתחילים איתו, וברור שהוא לא מספיק להרבה, והוא לא מספיק להרים חברה, אבל הוא התחלה, וזה השלב הכי קשה, ההתחלה. כי הדבר ראשון שאנחנו שואלים אותם, אוקיי, אתה הבאת כסף מהבית? אתה מאמין בזה? איפה, מה איתך? אז התהליך הוא מאוד מאוד קשה, הוא מאוד מאוד מורכב, הוא פסיכולוגי, ובסוף זה אנשים. מה שאנחנו לפחות, מה שאני אימצתי כגישה, אם אני רואה את הצוות שמבקש את ההשקעה שלנו והוא מבין שאנחנו הולכים לסכן פה את הכסף, וכשאנחנו אומרים שאנחנו הולכים $500,000, אז ברור שיש לנו בצד עוד איזה 1.5 מיליון כדי לעזור להם בהנחה והם מצליחים לזחול. זה תהליך שהוא קשה, ואנחנו עכשיו, מה שנקרא בימים אלו, המחזור הראשון יהיה כנראה 10 חברות שנעזור להקים. יש לנו חברה אחת שחתמנו, ועוד כרגע בקנה יש סדר גודל של 14-15 חברות שרוצות, אבל אנחנו רוצים להגדיל את זה ולעבור אתם את התהליך, ומאוד מאוד קשה להם להבין בכלל את כל העולם הזה וכסף וכמה הם נותנים ומה יוצא להם.
וזה תהליך שצריך ללמוד אותו, והוא תהליך מורכב, ועם הניסיון שלנו והצוות, אנחנו נותנים גם את ההרגשה וגם התחושה וגם האמונה שהדברים האלה יכולים להתנהל אחרת ולקחת אותם לכיוונים נכונים. אז זה רק כדי לדוגמה, כי בהתחלה זה די מפחיד את האנשים בכלל שמדברים איתם במילים כאלה. זה הסטארט-אפ הראשון, וזה גם השקף האחרון שלי. כמה זמן נשאר פה בזה? 8, 7, שליש, 6. אני לא יודע, תשמעי, זה בועז פה, זה משוכלל. טוב, אז זה גם השקף האחרון, אחד לפני האחרון, האמת, שיש לי להציג. זה החברה הראשונה שכבר הכנסנו לתוך הכברת הזאת. חבר'ה, שאמרתי לכם, התחילו איתנו בתור מהנדסים, פרילנסרים כאלה שעזרו לנו לעשות פרויקטים, ראינו שבאמת יש להם יכולות, ובעצם הסטארט-אפ הרעיון שלהם מדבר על לקחת את העולם של האוגמנטד ריאליטי, הווירטואל ריאליטי, האנשים האלה ששמים את הקסדות ורואים עולם מדומה, ולנסות לחבר אותו לחיים האמיתיים, ומה שאתם רואים פה זה משהו שהם בדרך לדמו, זה אחרי זה מה שנקרא שבועיים שלוש של עבודה, הסרטונים הקצרים האלה, אבל בעצם אפשר לדמיין, בן אדם שם על עצמו קסדה, רואה עולם שהוא לא עולם אמיתי, נגיד סתם השטח של הקריאה האקדמית אונו, אתה רואה אותו בתור סוג של גאד מוד מלמעלה, רואה אותו, ועכשיו אתה מזיז רחפן, צלמית של רחפן, אז זה לא משחק, הרחפן ברעיון של הסטארט-אפ הזה הוא רחפן אמיתי שטס באמת והוא נמצא בחוץ, אבל לא מפעילים אותו כמו שהיום, לא יודע מי מכיר איך מפעילים רחפנים ואיך שולטים בהם, לא משנה אם זה אייפד או סטיקים או לא משנה מה, בלי זה, פשוט הוא מכניס את היד, לוקח אותו, שם אותו פה, אומר לו תסתכל פה וגם מקבל את הוידאו בתוך המערכת שלו, פתאום תחשבו יש כביש, כל הכביש הוא כפור כי זה, אורטו, כי זה צילום, אבל החלק שהרחפן מצלם פתאום אתה רואה מכוניות זזות, אוקיי? אז זה צורת הפעלה לרחפן אחד, אבל בעולם הזה אנחנו רוצים להפעיל עשרות כלים לא מאוישים, מצלמות אבטחה, מצלמות מרחבים, כל העולם הזה, ואם נדבר נגיד על ערים חכמות, שזה גם באזוורד רציני, אז בערים חכמות יכולים לתאר מציאות עתידית שבה במוקד 106, אני לא יודע היום איך הוא נראה, אבל אני מדמיין שהוא מלא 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 כאלה קוביות של מצלמות רחוב, וכשאומרים יש משהו אז מחפשים בכלל איפה הקובייה הזאת, אז הוא פשוט לא יהיה עם כל הדברים האלה. הוא פשוט ישים עליו איזה קסדה, יראה את הרחוב, ויהיה אירוע, הוא פשוט ינהל אותו דרך הקסדה, יתזמן כוחות, לא יודע, כל מה שצריך לעשות. בקיצור, זה מה שהחברה האלה, זה החלום. הסיפרתי לכם סיפור יפה, הדרך לשם היא עוד יחסית ארוכה, ואפילו מודל עסקי לחברה האלה עוד לא קיים. כלומר, מה הם ימכרו? זה יהיה רישיונות של נטפליקס, עד 5 רחפנים, הרחפן השישי זה עוד חבילה. כל הדברים האלה אנחנו מדברים עליהם היום, וזה מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד מאתגר. והשקף האחרון, זה הוואן פייג'ר שלנו, כל קורא, כל מי שרוצה שנשקיע בו, עד 500,000 דולר, מועט אקוויטי, ונעזור לו להתרומם. אנחנו פה לתת לכם תמיץ אומץ, למי שרוצה, ורוצה לצלול לתוך הבריכה. אז זה השינוי האסטרטגי שאני עשיתי, מהצבא והמדים, לעולם של הוויסיס וההשקעות, וכמו שאמרתי בהתחלה, התואר מאוד עזר לי, לעצב את הכיוון שלי ביום שאחרי. תודה.